השלטון לפועלי! השלטון לפועלי! השם שלי זה עקיבא אור. אני אחד משניים או שלושה תריסרים שב-62 עזבנו את המפלגה הקומוניסטית והקמנו את הארגון הזה שבעצם השם שלו היה הארגון הסוציאליסטי הישראלי. והעיתון קראו לעיתון מצפן. ב-1997 נערך באוניברסיטה העברית בירושלים כנס שציין 35 שנה להקמתו של ארגון מצפן. בארגון לא היו מעולם יותר מעשרות בודדות של חברים, אך המאבק החזיתי שניהלו חברי הארגון בישראל ומחוץ עלה בכיבוש של 1967 ובציונות בכלל, הפכו את חברי הארגון למיעוט מבודד וסנו. עכשיו אני לא יודע כמה אנשים פה היו פעילים מבחינה פוליטית בשנות ה-70, אבל בשנות ה-70 זה היה אין לסנוע את מצפן. אם לא סנית את מצפן, אז אתה היית בכלל לא היית פטריוט, היית חתיכת זבל. מצפן זה היה הדבר שצריך לסנוע אותו. היות ויצאנו מהמפלגה הקומוניסטית, אנחנו היינו מאוד נגד מונוליטיות אידיאולוגית. אז למצפן היו גבולות. קודם כל, אנטי-ציונות. לא בלתי, אנטי. דבר ראשון. דבר שני, אנטי-קפיטליזם. בתוך זה, תהיה מה שאתה רוצה. רוצה להיות טרוצקיסט, תהיה טרוצקיסט. רוצה להיות אנרכיסט, תהיה אנרכיסט. רוצה להיות מאויסט, תהיה מאויסט. אבל הגבולות, יש גבולות. אנטי-ציונות ואנטי-קפיטליזם. זה היה מצפן, ולפי דעתי גם נשאר. אני הייתי ראש ארגון הסטודנטים הישראלים בארצות הברית וקנדה. אנחנו בעצמנו, לארגון הסטודנטים, היה לנו מחלוקת גדולה עם גולדה, כי גולדה אמרה, הפלסטינאים לא קיימים. זו העמדה שהיה קשה מאוד להגן עליה. יש יהודים ויש ערבים. ולא היה יהודים, ערבים ופלסטינאים. זה לא היה דבר כזה. ואני יודעת מה קרה לפלסטינאים האלה מגדה המערבית עד 5 ביוני, או יותר נכון, עד 11 ביוני. איפה הייתה הישות הפלסטינאית? גולדה מאיר אמרה, אין דבר כזה עם ערבי פלסטיני. אין, לא קיים. אמרה, אז אמרה, אז מה זה גולדה? מה זה כל החלטריש הזה? אז אמרו. אבל אתה הולך ובודק את העובדות, הסיפור הוא אחר. פה מוכרים לוקשים. הארץ הזאת עובדת על שטיפת מוח. אין היסטוריה של הסכסוך הציוני פלסטיני בבתי ספר, לא מלמדים את זה. זה צריך לאסוף מהשוליים. וגולדה מאיר, אני לא סובלת את הערבים בגלל מה שהם גורמים לבחורים שלנו לעשות להם. עושים נבזויות והם האשמים. אנחנו הקורבן. עשו לנו את זה. זה השמאל הציוני. תינופת. תינופת. תינופת מושגים פוליטיים ותינופת מושגים היסטוריים. חתיכת תינופת, זה הכל יהיה רעשם. הכל יהיה רעשם. התרגזת, כן. זה תמיד מרגיז אותי מחדש.